ולבשורה ממש מהשעה האחרונה, אם אתם מחכים להיתר בנייה יותר מ-45 ימים, אתם תקבלו אותו מיד עד ועד אדון, את עם הפרטים? כן, גדעון, אפשר לומר ששר האוצר כחלון חתם על תקנות שמחייבות את הרשויות המקומיות לעמוד בזמנים קצובים לאישור היתר בנייה. זו בשורה שנוגעת לכל האזרחים. אנחנו מדברים על הוספת ממ"ד או הוספת מעלית בבניין עד 4 קומות, סגירת מרפסת, הרבה מאוד פרוצדורות קטנות שמוכרות לנו מהיום-יום, ועד עכשיו נתקלנו בסחבת ובירוקרטיה מאוד ארוכה. אז התקנות האלה באמת נועדו למנוע את אותה הבירוקרטיה שאנחנו כל כך סובלים ממנה. אגב, הוספת מרפסת לדירה זה גם משהו שיכול להעלות את ערך הדירה, ככה שזה יטיב עם כולנו, ואם זה יעבוד, בהשראת האייטם הקודם, אפשר לומר, תודו בום. לגמרי, וזה באמת כותרת מהשעה האחרונה. תודה רבה, אדווה. תודה.